שלום לכולם, השם שלי הוא אלכס, היום אנחנו ביום מספר 97 בברול סטארס, והיום יש לנו אורח מיוחד. אני הולך להביא את הבן שלי דילן, והוא הולך לפתוח ביחד איתי שתי כוכבים אגדים בסרטון אחד. מעניין איזה דברים הוא יקבל. לפני שמתחילים בסרטון של היום, אני מאוד אשמח אם תוכלו להירשם לערוץ, לתת לייק לסרטון ולהפעיל את הפעמון כדי שלא תפספסו אף סרטון שלי. בואו נתחיל. אוקיי חברים, היום אנחנו במספר 97 בברול סטארס. אני נמצא פה עם דילן, הבן שלי. היום אני אתן לו הזדמנות להיות הילד הכי צעיר בעולם שמצליח לשלוף ברולר אגדי מכוכב אגדי, ואני יודע שהיום בחנות לכבוד ראש השנה הסיני מקבלים כוכב אגדי, אז אנחנו ניתן היום לדילן את הכבוד ללחוץ על הכוכב האגדי הראשון שהולך לפתוח. דילן, אם אתה פותח את הכוכב האגדי הזה, אתה הולך להיות הילד הראשון הכי צעיר בהיסטוריה שמשיג לי ברולר אגדי. אתה רואה את הדבר הזה צהוב? אתה רק צריך ללחוץ על המסך ביחד איתי ואנחנו הולכים לקבל. אתה בעצם הולך, רק תלחץ פה על המסך, תן בלחיצה, אני אעזור לו קצת כי הוא אחרי הכל הוא בן 3 חודשים, הוא עדיין לא יודע, והוא נתן לחיצה. דילן, מה אתה הולך להביא לי? אוקיי, כוכב כוח זעזועים למייזי. אוקיי דילן, לא קיבלנו ברולר אגדי, אבל זה, את האמת שזה לא רע, לא רע. יש לנו עוד כוכב אגדי אחד שאנחנו הולכים לפתוח היום, בתקווה ש דילן יצליח להביא לי ברולר אגדי. עדיין לא עבדה תקוותנו, אני אשיג את הכוכב הבא ואני אביא לפה את דילן עוד פעם. טוב, אז בכוכב האגדי הראשון שלנו, דילן הצליח להשיג לי את הכוכב כוח של הזעזועים של מייזי. את האמת שהיה כמה שאמרו לי שזה יותר טוב מזה, אני לא יודע בוודאות, אבל יכול להיות שזה יותר טוב, אז בינתיים נשאיר את זה. בכל מקרה, בואו נראה איזה, בואו נראה קודם כל, ניקח פה בחינם את הקרדיטים, מקבלים 88 קרדיטים, זה די טוב, והיום אנחנו הולכים לפתוח עוד כוכב, כאילו אני אתן לדילן לפתוח גם את הכוכב השני פה מהמשימות. אתמול סיימתי את המשימות ואנחנו הולכים לקבל פה עוד מטבעות. תקשיבו, יש לי כבר הרבה מאוד מטבעות, הבעיה היא שאין לי, אין לי נקודות כוח לעלות ברולרים, חסר לנו נקודות כוח לעלות ברולרים. בואו נקבל עוד סקין של קיט, יש לנו כבר סקין כזה דומה, אבל זה כל פעם בצבעים אחרים. אנחנו צריכים לסיים עוד 4 משימות כדי לקבל את הכוכב האגדי. בואו נראה איזה משימות יש לנו לעשות היום. אוקיי, לשחק עם מיסטר פי או לארי ולורי. אוקיי, זה שתי משימות, שתי ברולרים שאת האמת כיף לשחק איתם, אז אנחנו נעשה איתם משחק. קרב מכריע בתופסים יהלומים, או בסולו, בנוקאוט. טוב, יש פה משימות די מגניבות. בואו נעשה שנייה, ננסה לשנות את זה כדי שנוכל נקבל משהו שהוא לא קשור אולי לברולרים. אוקיי, עדיין עם ברולרים, אבל סקוויק סבבה, סקוויק אני מסיים את המשימה הזאת די בקלי קלותה. אז בואו נעשה, אנחנו צריכים לסיים הרבה משימות היום כדי לקבל את הכוכב האגדי. אז בואו נעשה משחק ראשון עם, נגיד, בואו נמשיך לשחק קצת עם מיסטר פי. יודעים מה, אתמול אנחנו בקושי שיחקנו איתו והוא ברולר די חזק, ברולר די חזק. אני עדיין לא אעלה אותו רמה, אני אחכה קצת כדי להעלות אותו לרמה אחרת. אנחנו צריכים לנצח בנוקאוט, נכון? או בנוקאוט או בסולו, זה קרב מכריע ביהלומים. טוב, נתחיל במשחק סולו ונראה, מעניין אם יצא לנו היום עוד איזה כוכב אגדי מהדרופים הרגילים. אז אנחנו נפתח 3 כוכבים אגדים ביום אחד. מישהו כתב לי בתגובות שזה קרה לו, אני לא יודע אם זה בכלל הגיוני. מה הסיכוי שאנחנו נפתח היום 3 כוכבים אגדיים? אני לא יודע, אין לי שמץ של מושג אם זה אפשרי בכלל. אני מקווה שזה אפשרי, כאילו אני רוצה אוקיי, אנחנו בינתיים מנסים פה. אוקיי, ניצחנו בקרב הראשון. האמת שאין לי איתו הרבה גביעים, אז המשחקים הולכים להיות די כלילים, אבל זה הברולר שאתם רציתם שאני אקח. אם אני אמשיך לשחק איתו, כנראה שאנחנו נמשיך לקבל אחרי זה שחקנים יותר טובים. האמת שהוא מגניב, האמת שאני אוהב את המזוודה הזאת, גם אם אני אפספס את ההתקפה הראשונה, המזוודה ממשיכה לקפוץ, והאמת שזה מגניב.
את האמת שזה מגניב, אין לי משימות לשחק מחדש, אבל בואו נראה מה אנחנו מקבלים מהכוכב השני שלנו, סופר אר. אני מביא את דילן רק לכוכבים אגדיים היום. אם לא יהיה לי כוכב אגדי, אז אני אפתח בעצמי, אבל אם יצא לנו עוד כוכב אגדי, אז אנחנו נביא את דילן. ושכחתי לקחת, יש פה עוד פרסים, בואו ניקח את המכפיל XP. למה לא? ויש פה עוד 15 מטבעות. אני כבר לא מתלהב ממטבעות, יש לי 16,000 מטבעות, תקשיבו. כמות מטבעות שלי די גבוהה כרגע. אנחנו צריכים עוד שתי ניצחונות במפה הזאת של הנוקאוט. אז אנחנו יכולים ללכת לשחק במודים אחרים. ואולי אני אשחק גם עם לרי ולורי, יש לי איתו קצת יותר גבוהים והוא רמה 9 אצלי. אחרי שעשו לו נרף, אני לא יודע אם אני רוצה לעלות אותו לרמה 11. יכול להיות שאני כן יעלה אותו לרמה 11, אבל אני עדיין לא סגור על זה. אני עדיין מאמין שדילן יוכל להביא לי ברולר אגדי, ואז בגלל זה אני חוסך את הנקודות כוח שיש לי עכשיו. כי אם אני אעלה את מיסטר פי לרמה 7, אנחנו לא נוכל לעלות אותו רמות בכלל. לא נוכל לעלות אותו רמות בכלל, ואני לא אוהב את זה. אז אני בינתיים מחכה פה. טוב, כנראה שאנחנו הולכים בכל מקרה להמשיך לנצח פה את הקרב. אני אוהב את זה שהמזוודה שלו גם קופצת מעל חומות. תקשיבו, ברולר ממש מגניב. מיסטר בי, פי הוא ברולר ממש מגניב. את האמת שנראה לי הוא יותר טוב מג'ין וברולרים אחרים, אבל בואו נראה. אוקיי, אתמול קיבלתי מהכוכב אגדי את הסקין של הוג של הקארל, שזה כמו קארל הצפרדע ששיחקנו מולו עכשיו. אבל אוקיי, אנחנו צריכים עוד ניצחון אחד בשביל הבא בתור. אנחנו מקבלים 200 קרדיטים. אוקיי, שכחתי לשאול אתכם איזה ברולר לקחת פה, אבל אנחנו עדיין די רחוקים מהפתיחה של הפתיחה הזאת, אז בואו נעשה עוד קרב אחד עם לרי ולורי, עוד קרב אחד עם מסתפי, ואז אחרי זה נשחק עם לרי ולורי או בקרב יעלומים, או באזור חם. אחד מהמפות האלה, זה מה שבא לי לשחק. כי בואו נראה מה אנחנו נוכל, אם נוכל להמשיך לנצח. את האמת שאני יכול לעשות להם סולו, תקשיבו, אני עושה להם סולו, לא, אוקיי, לא, איך פספסתי את ה... כמעט עשיתי להם סולו, תקשיבו, הקבוצה שלי לא עשתה כלום. אם המזוודה שלי בסוף לא הייתה מתפספסת, יכולתי להרוג את שלושתם בקלות לבד. רק מראה עד כמה הוא חזק. מיסטר פי חזק. אני כאילו לא מתאמץ בכלל, ואנחנו הורגים אותם. אוקיי, אני פשוט לא משאיר להם סיכוי להתקיף אותי. הרוב שהוא חזק, וסיימנו שתי משימות, נכון? עכשיו בואו נשחק עם לרי ולורי. לא איתך, אל תתלהב סתם, אני לא באמת רוצה לשחק איתך. לרי ולורי רמה 9, let's go. ואנחנו צריכים לנצח ב... אוי, אין פה אזור חם היום, אז לצערי אנחנו נבחר ב... תופסים יהלומים. אנחנו צריכים, תופסים יהלומים, נעשה עוד שתי משחקים עם לרי ולורי, ואז נשחק עם סקוויק כדי לסיים את המשימות היומיות. אני אוהב לסיים את המשימות היומיות. מעניין אם אנחנו נוכל לקבל עוד כוכב אגדי, תקשיבו, אני רוצה לשבור סי. עד עכשיו, את האמת שהיום אני כבר, גם ככה אני הולך לשבור סי, לפתוח שתי כוכבים אגדיים בסרטון אחד, ביום אחד, זה פשוט מטורף, לא חשבתי שזה יקרה. האמת שאני הייתי בטוח שאני הולך לפתוח היום רק כוכב אגדי אחד, ואז ברגע שאמרו לי שיש עוד כוכב אגדי מהחנות בחינם, אני הייתי בהלם, תקשיבו. הייתי בהלם, לא האמנתי שזה יכול לקרות. בדרך כלל הם לא מביאים כוכבים אגדים סתם ככה. והפעם, גם במהלך השבוע, בשבוע הבא כנראה אנחנו גם הולכים לפתוח כוכב אגדי מהמשימה, רק צריך להתחבר כל יום ולקחת את הפרסים, ואז מקבלים כוכב אגדי. אז זה די שווה להמשיך להתחבר כל יום בשביל הכוכב האגדי הזה. אני בינתיים מנסה פה להרוג אותם. טוב, נראה לי שהקבוצה שלנו די מספיק טובה. אז אנחנו בינתיים, אני לא כל כך מתאמץ, רק שהרכבת לא תהרוג אותי. תקשיבו, אני זוכר בהתחלה שהייתי משחק פה, הרכבת הייתה הורגת אותי כל שנייה, וזה היה די מעצבן, אבל עכשיו זהו, למדתי כבר איך לשחק איתו. אנחנו כמעט מתתי,
שנייה האחרונה הצלחתי להתחמק ממנו. אנחנו צריכים לחכות רק 8 שניות. לא, אוקיי, פייפר, אל תהרגו אותה. לא, לא מאמין לכם. לא מאמין לכם שהם הצליחו להרוג אותנו. תקשיב, אנחנו צריכים עוד כוכב, עוד יעלום אחד. יאללה, בואו נחכה פה. נחכה פה, אל תלכו קדימה, בבקשה. אתם הולכים קדימה ואנחנו מפסידים מזה. אנחנו מפסידים מזה. טוב, אני הפעם אקח את הכוכב לעצמי וזהו. לא נותן להם להתקרב. לא נותן להם להתקרב, הצילו! מייגוד, אוקיי, זה היה די קרוב. האמת שזה היה די קרוב. טוב, אני לא נותן להם להתקרב אליי, גם אם זה אומר שאנחנו נפסיד. האמת שאנחנו הולכים לנצח. הייתי צריך לקחת את כל היעלומים בעצמי מלכתחילה, כי הם לא מבינים שברגע שיש 15 יעלומים, אתם צריכים ללכת אחורה ולנצח. אתם לא ממשיכים להילחם ונותנים לקבוצה אופציה בכלל לחזור למשחק. אתם מסיימים את המשחק ברגע שיש לכם הזדמנות. בואו נראה מה אנחנו מקבלים מהכוכב הפעם. אדיר! אוקיי, אפיק, אני פותח לבד, וקיבלנו סיכה של רוזה, רוזה עצבנית. למה את עצבנית? רוזה, מי עצבן אותך? לא יודע מי עצבן אותה. אנחנו צריכים... אנחנו תכף מקבלים 200 נקודות כוח, תקשיבו. 200 נקודות כוח ב-13,500 ביים. עוד איזה משחק אחד, בואו נעשה עוד משחק אחד של תופסים יעלומים, ואחרי זה נלך לשחק עם סקוויק, סקוויק דייטו. סקוויק די טוב, למרות שיש לי איתו גם הרבה קביעים, אבל עם סקוויק אנחנו צריכים לעשות הרבה דמג'. זה יכול להיות שנעשה איתו סולו או משהו כזה, רק כדי להשיג איתו את כל הדמג' ההתחלתי. אוי, מיקו נדרס על ידי הרכבת, איזה בסה למיקו, לא נורא. לא נורא, מיקו, אף אחד לא ירגיש בחיסרון שלך, אני מבטיח לך. טוב, הפעם אני, טוב, כל היעלומים עכשיו אצלהם, אז אני מקווה שהם הם יודעים מה לעשות עם היעלומים ברגע שאנחנו מגיעים ל-10. תקשיבו, הוא פשוט ממשיך למות מהרכבת שלו. פשוט ממשיך למות מהרכבת, הם אוהבים להידרס פה, אני לא יודע למה הם אוהבים להידרס, אבל... למה החלפתי לזה בטעות? החלפתי רובה, אבל אני אחזיר את הרובה לעצמי. יאללה, אנחנו צריכים עוד 3 יעלומים ואנחנו מסיימים פה את הקרב הזה. לא כל כך קרב... אוי אוי אוי, אוי אוי אוי, מה עשינו? מה עשינו פה? הוא כמעט... הוא גנב פה את כל היעלומים, תקשיבו. צריכים עוד 3. 3 יעלומים. הבעיה זה המוקשים של בו. הבעיה פה זה בו, כי מיקו פה די... מיקו פה לא עושה יותר מדי, רק בו... בו איכשהו מוריד לי את כל ה... כל הדמג'. מה אתה עושה? מה אתה עושה? למה אתם הולכים? אוקיי, ארתי הרג את כולם, תקשיבו. ארתי הרג את כולם בלי להתאמץ. פשוט די חזק. חשבתי שהוא לא יהיה כזה חזק, אבל את האמת שהוא די חזק. זהו, ניצחנו עוד פעם. בינתיים אנחנו היום לא מפסידים, אבל אני לא משחק גם נגד אנשים כל כך טובים. הרגתי 11? אוקיי, אוקיי. זהו, סיימנו את המשימות עם לרי ולורי. אנחנו צריכים עכשיו... אוקיי. אוקיי, חסר לנו עוד כמה נקודות, חסר לנו עוד 2 משימות כדי להשיג את הכוכב האגדי השני שלנו להיום. אז אנחנו ננסה, בואו נשחק הפעם עם סקוויק, לא עם רוזה, סקוויק, כן, סקוויק. אוקיי, ונעשה, אני צריך להמשיך לנצח בתופסים יהלומים. טוב, אז בואו נמשיך לעשות תופסים יהלומים. לא בא לי לשחק בזוג, כי יש לי הרגשה שהזוג שאנחנו ניפול עליו יהיה גרוע. או שאני אבדוק אולי אחרי זה מישהו מהמועדון ירצה לשחק איתי בזוג, אבל בזוג זה יותר קשה, ופה אנחנו צריכים להשיג הרבה דמג'. פה במפה הזאת אני יכול להשיג 60,000 דמג' במוד אחד בלי להתאמץ. בפעם אחת אנחנו יכולים להשיג את כל הדמג' הזה, אני חושב. יכול להיות שאני טועה ויקח לי קצת יותר זמן, אבל אוי אוי אוי, טוב, הרגתי את צ'רלי, בואו ננסה להרוג גם את גריף, כי הרגנו גם את גריף. לא, הוא לא מת! גריף לא מת, איך גריף לא מת? איך לא מת את הגריף? איך לא מת את הינקניק? ואני לא יודע איך לא הצלחתי להרוג אותו, הייתי בטוח שאנחנו די מצליחים להרוג אותו. איי, תקשיבו, אני מפספס פה די הרבה. אנחנו מפספסים פה די הרבה, אבל יש לנו קבוצה די טובה. ברגע שיגמר לצ'רלי היהלומים, אנחנו נוכל... אוי אוי אוי! תקשיבו, הרכבת התנגשה ברכבת, זה הכי מצחיק אותי שזה קורה, שהוא... יש לו פה, הוא גנב פה את כל היהלומים.
תקשיבו, אני לא אוהב את זה שהוא יכול לנסוע פה ו... יואו, אוקיי, שכחתי במפה שיש פה את הדבר הזה ש... מנה, איך הוא כל שנייה עושה את זה? איך הוא כל שנייה משתמש באולטי שלו? מה הולך פה? מה הולך פה? אוקיי, הוא איך שהוא מת, אבל יש להם עכשיו 10 יעלומים, תכף. אני לא אוהב את זה. לא אוהב את זה שיש להם 9-10 יעלומים. בואו נעשה פה להרוג את... כי אנחנו בינתיים הם די מובילים עלינו. אני גם לא אוהב את זה שהם מצליחים להשיג את כל, את כל האלה. לא מאמין לכם, תקשיבו, תהרגו אותו, תהרוג אותו. לא, איזה בסה, אנחנו הולכים להפסיד. לא מאמין לכם. לא מאמין לכם שזה קרה, אבל את האמת שהיה לי קבוצה די גרועה, 0-4, ירד לי 7 גביעים. 7 גביעים, אבל עשיתי 33,000 דמג', אז 33,000 דמג' זה די טוב. והיה שזה לא הביא לי את הניצחון בזה. טוב, יודעים מה? בואו נעשה קרב מכריע בזוג. פה מישהו שרוצה לשחק איתי בזוג. בואו נראה אם יש מישהו שזורם, אם אנחנו נצליח או לא נצליח. ואני מזמין את כולם, מי שמצטרף ראשון. אוקיי, מישהו כבר הצטרף. מישהו כבר הצטרף, אבל תיקח ברולר חזק, יש לך ברולר רמה גבוהה, תיקח את ספייק, וואה, רמה 26 עם ספייק, לא רע, לא רע, קח ברולר טוב. קח ברולר טוב, ואנחנו נקווה שנוכל לנצח, אבל אל תיקח את זה, קח ברולר רמה 11, קח ברולר רמה 11, אוקיי, אוקיי, לא, אוקיי, הוא בחר אותו, למה בחרת אותו? אנחנו הולכים להפסיד, אני, טוב, אני לא יודע את האמת אם אנחנו הולכים להפסיד או לא. אוקיי, הוא, טוב, נקווה שאני לפחות אצליח לסיים את המשימה עם, עם סקוויק, אחרת אנחנו נהיה בבעיה. בואו נראה האם אנחנו נוכל לעשות את זה או לא. לא מאמין לכם. אוי אוי אוי. אוי אוי אוי. האמת שאני לא יודע מה ההתקפות של הברולר שלו. אגיד לכם את האמת, אני לא יודע מה ההתקפות של הברולר של נועם. אין לי מושג על מה ההתקפות שלו עושות, מה ההתקפות האלה עושות, אבל אנחנו די בעייתי פה כל העניין הזה. די בעייתי פה... ימלא. טוב, אנחנו צריכים לחזור... לעשות משהו, אני, איפה כל ה... אין פה קוביות כוח בכלל, תקשיבו, אנחנו לא עושים כלום. נועם, תעשה משהו, נועם, מה אתה עושה לי אימוג'י? לך תלחם, תעשה משהו, תתקיף, תלחם, תעשה משהו. לא עושה יותר מדי. אני מקווה שאני לא אמות פה, זה נראה כאילו אנחנו הולכים למות, אני לא יודע, אני מנסה פה לעשות מהלכים, אבל לא כזה הולך לי. לא כזה הולך לנו בינתיים. יו, מאמין לכם, אתגר בלי חיים, אתגר בלי חיים, אתגר בלי חיים. לא, איך הוא לא מת? איך הוא לא מת? איך הם לא מתו? תקשיבו, איך הם לא מתו? בבקשה, מה הולך פה? מה הולך פה במשחק? קרב מכריע, אוקיי, קרב מכריע. Let's go, let's go. לא, לא, לא מאמין לכם. לא מאמין לכם, למה לא הלכתי אחורה? למה לא הלכתי אחורה? איזה שטות. איזו שטות, אבל סיימנו את המשימה עם סקוויק, אז אנחנו יכולים לשחק עם ברולרים אחרים. נשאר לנו שתי משימות עכשיו, פשוט לנצח קרב מכריע בזוג. טוב, אנחנו צריכים עוד משימה אחת לסיים, לנצח שתי משחקים בקרב מכריע או בתופסים יהלומים, ואז אנחנו יכולים לפתוח את הכוכב האגדי השני שלנו להיום. איזו התרגשות, האם אני אקבל ברולר אגדי או שלא, אני לא יודע, אבל אני כבר מת לדעת, תקשיבו. נכנסתי עכשיו עם מישהו אחר, אבל אני לא יודע אם הוא הולך לבחור את, אוקיי, הוא בחר את לרי ולורי, מקודם הוא היה עם קיט, דווקא אהבתי את קיט, קיט... ברולר די חזק, ברולר די חזק, אבל גם לרי ולורי חזק, אני לא ראיתי איזה רמה הוא. אבל יש פה, וואה, מה זה הסקין הזה? יש פה סקין שדי מגניב. אני לא יודע מה זה הסקין הזה. בוא ננסה בינתיים להשיג כמה שיותר, בוא נראה, איך לא הצלחתי להשיג את זה. בוא ננסה להשיג כמה שיותר נקודות כוח, קוביות כוח יותר נכון, בתחילת המשחק, כי אחרת אנחנו נהיה קצת יותר בבעיה. אוקיי, הוא הצליח כבר להרוג מישהו. נצליח כבר להרוג מישהו, בוא נעשה פה להרוג אותה. לא, אוקיי, פספסתי, אוקיי, הרגתי אותה. אוי אוי אוי, גנבו להם פה את כל הקוביות כוח. לא, אני אנסה לקחת את זה מהר מהר. אני שזה יהיה בעיה. אני שזה יהיה בעייתי. בינתיים יש לנו פה את כל הקוביות כוח בעצמי. אני אחכה שנייה ש... טוב, הם לא...
בסדר, בסדר, אני אקח את זה לעצמי, אני אקח את זה בעצמי. רציתי לחכות שהוא יבוא לפה, אבל ראיתי שזה לא עובד. שזה לא עובד פה. אוי אוי אוי. אוי אוי אוי, אוקיי, הרגנו אותה. בואו ננסה להרוק פה את הנקניק הזה, שהוא די קשה. כי בינתיים הוא בורח ממני, כאילו אני לא יודע איפה הוא כל כך. אני לא יודע איפה הוא מתחבא פה. אבל את האמת שאנחנו... יש לי הרבה קוביות כוח, אני לא רוצה למות, כי אם אנחנו נמות אנחנו פספס את כל הקוביות. זה יהיה די בסה. יהיה די בסה לפספס את כל הקוביות. למה אני מפספס פה את כל ההתקפות שלי? מה אני עושה? מה אנחנו עושים? אני פספס פה הכל. שימו, אני פספס פה את כל הדברים האלה, אני לא אוהב את זה. אני לא אוהב את זה שאנחנו מפספסים הכל. אוקיי, אנחנו צריכים להרוג אותם. תקשיבו, איך לא הרגנו עד עכשיו את שלי? איך עד עכשיו לא הרגנו את שלי? אוקיי, היא הולכת למות פה. טוב, שלי, את הולכת למות? טוב, פשוט תמותי. לא רציתי לבזבז עלייך את הגאדג'ט, אבל לא נתת לי למות, כאילו, לא רצתה למות מעננים. היא פשוט הייתה בונקרית. הייתה פשוט בונקרית. בוא נהרוג את מיסטר פיפו. בסדר, אוקיי, הרגנו את מיסטר פי, קרב מכריע. את האמת שאין לו הרבה חיים, ולפי דעתי אנחנו די יכולים להרוג אותם. רק צריך לעשות פה מהלכים מסודרים, ואז אנחנו נוכל להיות טוב. נוכל לעשות פה מהלכים, וטוב, תיאורטית הוא כבר הפסיד, לא היה לו כל כך מה לעשות. לא היה לו כל כך מה לעשות, זהו, אנחנו צריכים עוד ניצחון אחד, ואנחנו נוכל להשיג את הכוכב האגדי שלנו. אוקיי, סיימנו, הגענו ל-13,500 עקבים, קיבלנו 200 נקודות כוח, אנחנו צריכים עוד ניצחון אחד. קרב מכריע בזוג כדי להשיג את הכוכב האגדי, ואולי מה הסיכוי שיצא לי עוד כוכב אגדי? אני לא יודע. בואו נלך לשחק עם מישהו אחר הפעם. נכנסתי לעוד משחק הפעם עם מישהו אחר. הפעם לקחתי את מייזי. בא לי לראות האם הכוכב כוח שדילן הצליח להשיג לי, האם הוא יותר טוב מהכוכב השני. מצד אחד אני עושה פחות דמג' מרחוק, מצד שני אם אנחנו משתמשים באולטי שלנו זה גורם לאויבים להיות יותר איטיים. יכול להיות שזה די שימושי. אני לא יודע בוודאות האם זה שימושי או לא. אנחנו ננסה תכף ונראה מה הלוז פה. לא מאמין לכם שפספסתי. לא מאמין לכם שאני מפספס פה על ימין ועל שמאל. אנחנו מפספסים ככה כל שנייה. איך אנחנו מפספסים פה כל שנייה? מלא, אוקיי, אנחנו כמעט מתים. כמעט מתים, לרי ולורי די חזק. יואב, לאן אתה עולה? חכה לי, חכה לי, יואב, חכה לנו. אוקיי, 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 אין לנו פה חיים בכלל, אבל הצלחנו פה להרוג את הנקניק הזה. בואו ננסה להרוג את הברולר השני. איפה הוא נמצא פה? הוא מתחבא פה איפשהו. אוקיי, הוא מתחבא פה, לרי ולורי פה די נמצא במקום מרוחק. אבל לא מאמין לכם שאני אפספס אותו. איך אנחנו מפספסים אותו? יש פה עוד לרי ולורי. אוקיי, אלוי, אוי אוי. איך הפסדנו את זה? איך הוא בדיוק חזר לחיים ואז אנחנו מתנו? אני לא יודע איך זה קרה, אבל בואו ננסה לעשות את העוד משחק. שאלה שני, האם זה באמת יותר טוב בזעזועים האלה? התקדמות של אוהבים הנפגעים מגל האלם. גל האלם זה התקפה המיוחדת שלי? גל האלם התקפה מיוחדת שלי לשתי שניות, אוקיי. טוב, ננסה עוד פעם, אני לא יודע אם זה יעבוד או לא יעבוד, אני חייב להצליח. בוא נעשה עוד פעם, בוא נעשה עוד פעם. הפעם אני אנסה לשחק קצת יותר טוב עם מייזי. אוקיי, יש פה עוד פעם שתי לרי ולורי, דווקא הרבה משחקים עם 8 ביט. אוקיי, הרבה משחקים עם 8 ביט. סנדי טוב, הבעיה היא ש... הוא יכול להירדם בזמן הקרב, זה הבעיה היחידה בברולר הזה שהוא נרדם בזמן הקרב. לא מאמין לכם. לא מאמין לכם ש... לאן הוא בורח הנקניק הזה? לאן הוא בורח? ננסה להשיג פה מספיק... למה אנחנו מחטיאים פה את הדבר הזה? איך לא הרגתי גם את השני? איך לא הרגתי אותו? לא מאמין לכם. שימו, אנחנו הולכים למות. אני די פה בבעיה, אני צריך לחכות שהוא יחזור לחיים, כי לבד זה יהיה די קשה לנצח אותו. אני חושב שלבד זה יהיה די קשה, אם כן הוא... אני... תפסיק לברוח! תפסיק לברוח, יא נקניק, אני לא אוהב שהם בורחים. נשבע לכם שאני לא אוהב שהם בורחים. נשאר עדיין 4 קבוצות. 4 קבוצות נשארו פה, אוקיי, הוא הרג אחד. הרג אחד, איי איי איי. מה אני עושה? אוקיי, הוא לא רואה אותנו ואני מפספס פה את כל ההתקפות שלי. מפספס פה את כל ההתקפות שלי, אין לי חיים.
אין לי חיים, לא, אני הולך למות, לא מאמין לכם, לא מאמין לכם, יצאתי גרוע, תקשיבו, פספסתי את כל ההתקפות שלי עליו. פספסנו את כל ההתקפות שלנו עליו, טוב, עדיין יש לנו סיכוי לנצח, לא יודע אם סיכוי יותר מדי גדול, אבל עדיין אנחנו יכולים. רק צריך, אין לאף אחד שם יותר מדי, לא, זה שתי לרי ולורי בקרב אחד, או מה הולך פה? מה הולך פה? איך הוא הרג אותי? איך הוא הרג את שתינו? אני באתי לבוא אליו מאחורה, אני לא יודע. לא יודע מה הלך פה, אבל לא נורא. בואו נראה מה אנחנו מקבלים מהכוכב האחרון להיום, חוץ מכמובן הכוכב האגדי, עדיין רר. טוב, בסדר, לא הלך לנו היום, אבל לא נורא. בואו נראה אם אנחנו יכולים לקבל עכשיו... מה מקבלים חוץ מהסקין של קיט? מקבלים עוד משהו? דרקון מוזהב, אוקיי, קיבלנו תואר חדש! Let's go! אני לא יודע אם הכוח הזה יותר טוב, תפקיד שחקן חדש, אני לא יודע אם התפקיד הזה יותר טוב מהקודם, אבל הוא לא. בכל מקרה, אני הולך להביא את דילן, ואני חוזר. אוקיי, הבאת לי את דילן. הוא קצת נרדם, אבל לא נורא, הוא התעורר. בואו נראה מה דילן הולך לקבל מהכוכב האגדי השני שלנו אי פעם. דילן, בבקשה, תן לי ברולר. נשיקה למזל. בבקשה, בואו נעשה להשיג ברולר אגדי. בבקשה, דילן, תן פה בלחיצה, ודילן! אומייגאד, אומייגאד! לא, אוקיי, סקין של מקס. אוקיי, קיבלנו סקין חדש, דילן. קיבלנו סקין של מקס, אני לא יודע אם זה סקין שווה או לא, אבל קיבלנו סקין, לא תבכה, זה סקין טוב. פעם הבאה אתה תקבל ברולר, מבטיח לך, טוב, הפעם לא הלך לנו כל כך, דילן קצת מאוכזב שהוא לא קיבל ברולר אגדי, אבל לא נורא, יהיה לך עוד הזדמנויות בעתיד לקבל ברולר אגדי, אל תדאג. בכל מקרה חברים, זה הסרטון של היום, אם אהבתם, תנו לייק, תגיבו, תעקבו אחרי הערוץ, תנו לייק לדילן. שעשה דווקא עבודה לא רע בכלל, את האמת שזה נראה לי סקין די מגניב, אני אבדוק אותו מחר. תכתבו לי מה אתם קיבלתם מהכוכבים האגדיים שלכם. שנינו אוהבים את כולם, נתראה בסרטונים הבאים, ביי.